שלום, שמי עופר וייסקלס, והיום אדבר איתכם על משרד עורכי דין שטרית. המשרד עוסק במגוון רחב של שירותים. היום אני רוצה לדבר בסרטון הקצר הזה על שירותי המשרד בנושא משפחה. איזה מגוון שירותים המשרד בעצם מייעץ ונותן בנושא משפחה. אז היום אדבר על שני דברים, אדבר על נושא הגירושין ונושא הצוואות. ובעצם, אז בנושא הגירושין, אז המשרד מייצג גם גברים וגם נשים מכל מגוון הקשת, ובעצם אנו נותנים את כל השירותים הכלולים בנושא הגירושין, החל מהגשת התביעות, הגשת תביעת מזונות, מזונות אישה, מזונות קטינים, משמורת משותפת, אישורי הסכמי גירושין, במידה והצדדים רוצים להתגרש בהסכמה, והגשות לבתי המשפט השונים, אם זה בית הדין הרבני או בית משפט לענייני משפחה. אנחנו עובדים בבתי משפט בכל הארץ. דבר נוסף שחשוב להבהיר, שהסודיות היא חשובה לנו מאוד, וכמו כן אנחנו גם עושים דבר נוסף שדבר היום בנושא משפחה הוא צוואות. אז הכנת הצוואה, עוד אנחנו מתעסקים בהגשת הצוואה, בעריכת הצוואה והגשתה לאישור. מאחר ועורך דין שטרית הוא גם נוטריון, חלק מהדברים, לדוגמה אישורי הסכם הממון, אינם מצריכים ריצה לבית המשפט, אלא מקבלים אישורים ואישורים נוטריונים ישירות מהמשרד, וההסכם היחסי הממון בעצם מאושר במקום. זהו, תוכלו לראות עוד סרטונים בערוץ שלנו לקבלת טיפים, הסברים על תפסים והסברים בכלל על אפשרויות והליכים שונים בענייני משפחה. זהו, זה היה עופר וייסקלס במשרד של עורך דין מוטי שטרית, משרד עורכי דין. תודה רבה.